ברוכים הבאים לעיצובי, התוכנית החדשה והמהממת לעיצוב הבית. קוראים לי מיטל יעקב, ואני הולכת ללמד אתכם איך אתם הולכים לעשות הכל בכוחות עצמכם. איך לבחור את פלטת הצבעים הנכונה עבורכם, איך בעצם לשלב את הסגנון שלכם ואת הסגנון של הבן זוג, גם אם הסגנונות שלכם הם שונים. ואיך אנחנו הולכים לעשות את זה? נארח אצלנו את אנשי מקצוע הכי מדהימים שיש, שיתנו לכם טיפים לעניין כדי לחסוף לכם כסף, זמן וכאבי ראש. אני מאוד מתרגשת לשתף אתכם בכל הסודות שלנו. מוכנים? אז בואו נתחיל!